טיש עם כדור החוץ, זה מגיע לשכטר, טיבי איתו, עדיין שכטר, לא מצליח לעבור, ידין. הנה הניסיון של גילי ורמוט, מנסה להיכנס לבד, לוקח את הבעיטה, עכשיו את הסילבה, לא מצליח, ורמוט, ארוש עודף, והכדור ברשת, הכדור בפנים, 2-1 להפועל תל אביב. האם זהו שער האליפות של הפועל תל אביב? שם את הכדור הזה בפנים, הפועל תל אביב 2, בית"ר 1. האם אלי גוטמן והאדומים זוכים באליפות? 2 דקות בתוך תוספת הזמן בטדי. הנה שוב המהלך הזה, ארוש עודף בצורה מצוינת, ומי שמגיע שם זה בום אל הרשת של בית"ר. זה אמור להיות שער האליפות של הפועל תל אביב, אבל בבלומפילד זה עדיין לא נגמר. הפועל תל אביב 2, בית"ר 1. הדרמה עוד לא הסתיימה. מחמאות לוורמוט, שעוד במרכז המגרש מחליט לא להגביה את הכדור אלא לשחק לאחור ולעשות התקפה מסודרת. וורמוט מתחיל את ההתקפה, לאחר מכן הוא מבצע דריבל ענק על מפתן ה-16. ואביחי ידין נתנו את הדם היום, אחד מהם כבש ונתן תאות להתפרצות שמחה שאני לא זוכר הרבה שנים.